ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ וירא אותה שכם בן חמור אחיוי נשיא הארץ ויקח אותה וישכב אותה ויעניה ותדבק נפשו בדינה בת יעקב ויאהב את הנערה וידבר על לב הנערה ויאמר שכם אל חמור אביו לאמור קח לי את הילדה הזאת לאישה ויעקב שמע כי תימא את דינה ביתו ובניו היו את מקנהו בשדה והחריש יעקב עד בואם ויצא חמור אבי שכם אל יעקב לדבר איתו ובני יעקב באו מן השדה כשומעם ויתעצבו האנשים ויחר להם מאוד כי נבלה עשה וישראל לשכב את בת יעקב וכן לא יעשה וידבר חמור איתם למור שכם בני חשקה נפשו בביתכם ותנו נא אותה לא לאישה והתחתנו אותנו בנותיכם תיתנו לנו ואת בנותינו תיקחו לכם ואיתנו תשבו והארץ תהיה לפניכם שבו וזכרוה והאחזו בה ויאמר שכם אל אביה ולחיה אמצא חן בעיניכם ואשר תאמרו אלי אתן הרבו עליי מאוד מוהר ומתן ואתנה כאשר תאמרו אליי ותנו לי את הנערה לאישה ויענו בן יעקב את שכם ואת חמור אביו במרמה וידברו אשר תימא את דינה חותם ויאמרו עליהם לא נוכל לעשות הדבר הזה לתת את אחותנו לאיש אשר לא עורלה כי חרפה היא לנו אך בזאת נאות לכם אם תהיו חמונו להימול לכם כל זכר ונתנו את בנותינו לכם ואת בנותיכם ניקח לנו וישבנו איתכם והיינו לעם אחד ואם לא תשמעו אלינו להימול ולקחנו את ביתנו והלכנו ויתבו דבריהם בעיני חמור ובעיני שכם בן חמור ולא איחר הנער לעשות הדבר כי חפץ בבת יעקב והוא נכבד מכל בית אביו ויבוא חמור ושכם בנו אל שער עירם וידברו אל אנשי עירם למור האנשים האלה שלמים הם איתנו וישבו בארץ ויסחרו אותה והארץ הנה רחבת ידיים לפניהם את בנותם ניקח לנו לנשים ואת בנותינו ניתן להם אך בזאת יאותו לנו האנשים לשבת איתנו להיות לעם אחד מהימול לנו כל זכר כאשר הם נימולים מקניהם וקניינם וכל בהמתם הלא לנו הם אך נאות להם וישבו איתנו
וישמעו אל חמור ואל שכם בנו כל יוצאי שער עירו, וימולו כל זכר כל יוצאי שער עירו, ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים, ויחו שני בני יעקב שמעון ולוי אחדינה איש חרבו, ויבואו על העיר בטח ויהרגו כל זכר ואת חמור ואת שכם בנו, הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם, ויצאו בני יעקב, באו על החללים, ויבוזו העיר אשר תימאו אחותם את צונם ואת בקרם ואת חמוריהם ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו, ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם שבו ויבוזו, ואת כל אשר בבית. ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי להבאישני ביושב הארץ בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, ונאספו עליי והיכוני, ונשמרתי אני וביתי. ויאמרו אחזונה יעשה את אחותינו. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורחך מפני עשב אחיך. ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, והיטהרו והחליפו סמלותיכם, ונקומה ונעלה בית אל, ועשה שם מזבח לאל העונה אותי ביום צרתי, ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי. ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנכר אשר בידם, ואת הנזמים אשר באוזניהם, ויתמון אותם יעקב תחת האלה אשר עם שכם, ויסעו, ויהי חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען היא בית אל, הוא וכל העם אשר עמו, ויבן שם מזבח, ויקרא למקום אל בית אל, כי שם נגלו אליו האלוהים בבוחו מפני אחיו. ותעמוד דבורה מנקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוט. וירא אלוהים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו. ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. ויקרא את שמו ישראל. ויאמר לו אלוהים, אני אל שדי פרא ורבה גוי, וקהל גויים יהיה ממכה, ומלאכים
מחלציך יצאו.